בכל תוכנית אני מזמינה לכאן כל מיני בעלי עסקים, על מנת שהם ישתפו אותנו בדרך שלהם, בעשייה שלהם, במה שהם עושים. לפעמים הדרך היא קלה. וזה בדרך כלל קורה, אתם יודעים איפה, אך ורק בסרטים, לא במציאות. ולפעמים הדרך היא מאתגרת, ויש כאלה שמתייאשים, וישר מורידים את האנרגיה שלהם למטה ולא מצליחים. ויש כאלה שיש להם סיפור מרתק. סיפור שבעצם גורם לנו לעצור שנייה, להתבונן לנו לעצמנו בתוך החיים, ולהבין, וואו, גם אנחנו יכולים. אז היום בתוכנית אני הולכת לארח את טוני. טוני הזברה, ככה הם קוראים לו. אתם יודעים, יש כאלה שלא יודעים שכל פס בזברה הוא שונה. אבל אנחנו בני אדם לא יודעים את זה. לכאורה נראה לנו שהכל אותו דבר, בדיוק כמו בעולם העסקים. טוני הוא מנטור, מנטור לשיווק באמצעות כלים של נראות דיגיטלית. כמו אתרי אינטרנט, דפי נחיתה, הוא מלמד אנשים להצטלם ולעמוד. לא, על זה היום אנחנו הולכים לדבר. היום אנחנו הולכים לשמוע את הסיפור המקסים, המדהים, מעורר ההשראה שלו, על איך בעצם המקום הכי גבוה בעולם, הוא ירד ונהפך להיות הומלס. כן, כן, שמעתם הומלס. אבל ברור לכם שאם אנחנו הבאנו אותו לכאן, יש לו מה לתת לנו ומה ללמוד. אז שלום לך, טוני. אהלן. מה שלומך? תשמע. נהדר. אני שמעתי על ההרצאה שלך, אבל באמת, קורות חיים מדהימים, ועל היכולת שלך להרים את עצמך מלמטה למטה, ללמעלה למעלה. ואמרתי שאני חייבת שאתה תבוא, ואתה תיתן לנו, לכל אלה שמקשיבים לנו ברדיו קול הכינרת 106 FM, ואלה שצופים בנו דרך הפייסבוק, בדרך לשיא ובערוצים השונים, ידע. איך בעצם קמים, ובכלל מה היה שם הסיפור? אז איך היית רוצה שאני אציג אותך? איך היית מציג את עצמך? מעבר לזה שאמרתי שאתה מנטור, וכל מי שמכיר אותך, כל מי שאומרים לו טוני הזה, והוא אומר, אוקיי. קודם כל הייתי שמח אם הצגרתי כבן אדם. או, יפה, אהבתי. זה ההגדרה, אני אוהב בני אדם, ואני בעיקר אוהב את עצמי. הלוואי שזה היה נכון, טוני. כמי שמכירה אותך, אני יודעת שאתה קודם אוהב בני אדם, ואחר כך את עצמך. ואתה יודע, טוני, הדבר היפה הוא שבעצם, התחלת את העולם העסקים מליצנות. נכון. אז בוא תספר לנו. וואו, זה היה רחוק מאוד. אני תכף, סליחה. נכנסתי לעולם העסקים, בטן הייתה לי. הבאת מהבית. כן, אהבה לילדים בשפע, דמיון מטורף. הייתי מדריך נוער, אז משחקים ידעתי לעשות. וכל מה שהיה צריך לעשות זה לבוא לילדים, לשים קצת מייקאפ, לשים איפור ולשחק איתם. וזה היה כיף לא נורמלי. אני מהר מאוד מצאת את עצמי באמת מצליח ומצליח לארגן אפילו צוותים של היצלים, והייתי עמוס בעבודה, תודה לאל. מה? וגדלנו, וגדלנו, ובאמת היה לי עסק משגשג, היה לי את סנסט הפקות, okay. שזה היה משרד ההפקות של האירועים האישיים הראשון בארץ. אני עשיתי ברית בסגנון עיירה יהודית, בפארק הלאומי ברמת גן. וואו. כאשר תדמיינו את האימא נכנסת על עגלה, שטוביה החולב דוהר, סליחה, בראש העגלה, העגלה עמוסה בחציר, האימא והתינוק המדהים הזה היו למעלה, נכנסים לתוך במה גדולה שעליה יש את הברית, מטורף. פשוט מטורף, וזה היה סגנון האירועים שהייתי עושה. כמובן שאז לא הבנתי שאני מפיק אירועים, כי המקצוע הזה לא היה. זאת אומרת, היצירתיות שלך נתנה לך וגרמה לך לגרום לאחרים לעשות אירועים יוצא דופן. מאוד. וכך הבנת שאתה בעצם מפיק אירועים מליצנות. ממש ככה, ובאיזשהו שלב הבאתי לארץ קרקס, אני לא אלאה אתכם בספר לכם איך הבאתי לארץ. קרקס אמיתי עם חיות? קרקס אמיתי עם אריות ועם נמרים. וואו. ועם קופים ועם שימפנזות ולוליינים וליצנים אמיתיים. וזה פשוט היה מדהים, אני אפילו לא זוכר כמה אוניות היו צריכים כדי להביא את כל העסק הזה לפה. תמיד היו חברים שלי צוחקים עליי, אתם רוצים לדעת כמה פיל אוכל, לכו תשאלו את טוני, הוא אוכל הרבה שיהיה בריא. ואותו קרקס עושה לי קרקס מהחיים. למה?
אני באותו זמן הייתי, אני לא אוהב להגדיר את עצמי כאיש עשיר, אבל היה לי, נכסים, והיה לי רכוש, והיה לי כסף, ואני מאבד את כולו בגלל הקרקס. הקרקס הזה לא הצדיק את הקיום שלי, ואני מוצא את עצמי תקופה מאוד מאוד קצרה ברחוב. רגע, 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 תן לי רגע להבין ולמאזינים שלנו. היית עם יכולת כלכלית, הייתה לך פנטזיה להביא קרקס ענק, הבאת אותו, ובעצם הקרקס עשה לך קרקס. והקרקס עשה לי קרקס. מה שהוביל אותך ל... מה שהוביל אותי לכיכר מגדיאל, מול הדואר, יש שם הספסל, שדרך אגב לפני שנה הייתי, והספסל עדיין שם. וואי, ובא שלא נצטרך אותו לשם. ואני מוצא את עצמי 3 חודשים מבלה על הספסל הזה. אתה יודע, טוני, הסיבה שאני בחרתי להביא אותך, כי ב... מקצוע שלי, ב-25 השנים האחרונות, אני מלווה עסקים. ואני שומעת את כל התירוצים הכי הכי ללמה המזל לא מגיע. וכשאני שמעתי את הסיפור המדהים שלך, ואת הדרך שאתה בעצם בחרת, אתה יודע, סנקה אמר שמזל זה כשהמוכנות פוגשת הזדמנות. וכל המחקרים בעצם מדברים על זה, שיש כאלה שחושבים שמזל נופל לנו משמיים. שזה זה משהו פסיבי, זה משהו שהוא לא תלוי בנו, שהוא לא קשור אלינו, וזה בדיוק ההפך. המזל דורש מאיתנו פעולות אקטיביות, המזל דורש מאיתנו לפעול ולעשות ולתכנן. הרבה אנשים גם חושבים שהכל זה משחק סכום האפס, אתה יודע, הכל או כלום, כולם חושבים שבפועל, אם רק הם ימלאו את הכרטיס פייס, יום שישי האחרון כתב אברי גלעדי בעיתון, מאמר מאוד יפה שעכשיו יש לו בעיה. שהגדילו את הזכייה בלוטו ל-8 מיליון, ופתאום הוא מוצא את עצמו מפעם אחת בשבוע, מגדיל את הפעמים. כי בכולנו, אין אדם שאיתנו שלו, יש איזשהו רצון כזה, איזשהו משהו כמעי כזה, שהמזל ככה יחייך אלינו, ובין רגע נתעשר ונהיה בריאים, ונחיה באושר ובאושר. והסיפור שלך בעצם, בדיוק סיפור שחיית באושר ובאושר, ירדת על התחתית, ואתה עם האושר עם האלף, אבל... אני מאושר. אבל אתה גם יודע איך לטפס הלאה, וזה מה שאנחנו הולכים לעשות היום בתוכנית. אז דמיון חופשי, כמה הדמיון שלנו לוקח אותנו, ולאן הוא הולך איתנו, והאם אנחנו באמת יכולים לשלוט במה שקורה לנו בחיים? האם באמת יש את העניין הזה של מזל? לדעתי, יש מזל. ואני אגיד לכם יותר מזה, אני לא רק מאמינה במזל, אני מאמינה שאנחנו, כן, כן, אתם שומעים אותי נכון, אנחנו יוצרים את המזל שלנו במו ידינו, וההוכחה החיה יושבת פה ממש מולי. אז טוני, ספר לנו, איך בעצם הצלחת להרים את עצמך מהשפטות, ממצב שבעצם גרת ברחוב? וואו. כשיש לך זמן לשבת עם עצמך, אז יש כמה דרכים, יש דרך אחת, לרדת לדיכאונות ולרחם על עצמך. ואיך אמרתי, הדרך לטיפה המרה ולהפוך להיות אלכוהוליסט ושיקור היא ככה קצרה, ומהר מאוד אתה לא יודע להבחין בין מדרכה לרחוב, אתה מוצא את עצמך על הכביש, אתה נדרס ואתה הולך, ואני לא הסכמתי להיות שם. מה היה הטריגר ששמר עליך? הרצון לחיות. וואו. אני הבנתי שאם אני אשאר על הספסל, ואני אמשיך להיות הומלס, אני אאבד את החיים שלי. והרצון לחיות הוציא אותי משם, ואני במפגש הזה שאני מקיים עם אנשים, אני מספר להם על סיפור חיי, אני מספר איך בעצם ישבתי עם אותו הומלס שזה אני, ודיברתי עם עצמי, וניסיתי להבין. איך התגלגלת לך? איך הייתי ליצן שמרוויח כמה גרושים. שבקושי חי את היום לבעל עסק שגלגל וחי יפה מאוד, זה לא משנה שנפלתי, אבל זה משנה איך הצלחתי. ואז באמת התחלתי לפענח ולהבין מה עשיתי צעד אחרי צעד, וגיליתי דבר נורא מוזר. מה גילית? שזה משהו בלי לשים לב, אנחנו עושים אותו לאורך כל החיים. אלה הם 6 צעדים מאוד מאוד פשוטים. רגע, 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 אתה לא יכול להתקדם כל כך מהר, אלה שלא איתנו ואלה שרק הצטרפו אלינו עכשיו, אני רואה שמצטרפים אלינו שוב ושוב עוד אנשים. הגעת למצב, ממצב שבו אתה איש עמיד, מביא את הקרקס לארץ, נשאר בלי כלום, מוצא את עצמך על הספסל,
במהלך הספסל בעצם פגשת הומלס, שזה אתה. נכון. ניהלת שיחות פנימה. החלטת שאתה בוחר בחיים ואתה לא מתמכר לא לטיפה המרה, לא לסמים ולא לשום דבר שיכול להרוס אותך. ויצרת שיחות, ובשיחות האלה גילית ש... שיש צעדים מאוד פשוטים. לצאת מקושי, ויותר מזה, לצמוח מקושי. כי ליפול זה מאוד קל. ולהתרומם זה הרבה יותר קל אם רק יודעים איך. אוקיי. ואת האיך למדתי באמצעות ששת השלבים האלה, שפתאום ראיתי איך צעד אחרי צעד אני עושה אותם, שבהם משולבים דמיון והזדמנויות, וסיפור מאוד מעניין על שני קורים שקורים בדרך לזהב, מי מצליח ומי מתייאש, והמון המון דברים שנתנו לי להבין בעצם, שקושי לא חייב להיות קושי של הומלס. קושי יכול להיות גם הקושי של אין לי חשק עכשיו לצאת מהבית. קושי המנטלי, הקושי הפנימי, שזה רוב האנשים. בהחלט. והששת השלבים האלה ממש עוזרים לנו בכל שלב ושלב. ואחד הדברים שהבנתי, שהמתנה הזאת שעוזרת לי ביום-יום בצורה מדהימה, באמת לצאת מהרבה מצבים שאני לפעמים נמצא בדאון ואני חושב ש... וואו, יותר נמוך מזה אי אפשר לרדת, ואני פתאום מגלה שיש יותר נמוך. אלוהים אומר לך, לא הבנת, יש עוד טיפה עומק. אבל אז אני פתאום מקבל זבנג, לא תמיד אני זוכר, לפעמים מזכירים לי. כן. יש לה יקום, אני קוראת לזה קריאת יקום. לא, אני קורא לזה חברים שלי. אתה קורא לזה חברים שלך. אני קוראת לזה קריאת יקום. הרבה פעמים כשאנחנו מחליטים לצאת לאיזשהו, משהו שהוא קצת גדול מעלינו, באותו שנייה, במחשבה שלנו, בפועל זה לא. הכל מתחיל ונגמר אצלנו כאן בראש, אז כאילו היקום בודק אותנו. מין כל מיני אבנים כאלה, כמו שיש אבנים בתוך הנעליים, כשאתה יוצא לטיול, שנכנסים לך למרות שאתה עם נעל לטיולים, אני קוראת לזה קריאת יקום. כמה אתה באמת רציני? כמה באמת אתה רוצה להצליח? כמה באמת אתה נעול על הדבר הזה? אם אתה לא שם, בתשוקה מטורפת, במשהו שבוער בתוכך, זה לא יקרה. זה פשוט לא יקרה. אנשים... מתעסקים על הדברים מסביב, על השוליות, על מה יגידו ואיך זה נראה ומה זה נזה, והם לא עשו את מה שאתה עשית. אתה החלטת לחיות. אתה החלטת להיכנס לנשמה שלך פנימה, ואתה החלטת ללכת ולפצח את הדבר. אבל לפני שאנחנו ניגש לששת השלבים שהמאזינים שלנו ישמחו לשמוע טיפים והשראה ממך, אני הכרתי אותך בתור בוני אתרים. אני עדיין מכירה אותך בתור בוני אתרים. מה גרם לך פתאום לצאת החוצה עם הסיפור, ושלדעתי הוא מאוד חשוב. הסיפור הזה התחיל, היציאה החוצה התחילה לפני 16-17 שנה, כשחבר טוב שלי, שהוא איש יחסי ציבור, הפגיש אותי עם איזשהו עיתונאי, שאני אפילו לא זוכר את שמו, בידיעות אחרונות. הוא שמע את הסיפור שלי, ישבנו קרוב ל-4 שעות. סיפרת לו את ה... וסיפרתי לו סיפור חיי, והוא היה נפעם, והוא אומר לי, שמע, זה מדהים, התובנות שלך, אתה חייב, אבל חייב להעביר אותם לעם ישראל, זה מצווה. ואני לא הסכמתי, היו לי אז ילדים קטנים, ולא הייתי מוכן להעלות את כל נושא של דר רחוב, כל מיני דברים שפחדתי, ילדים קטנים, חברים שלהם, לא, זה לא היה אז המקום, שמחתי היום הילדים שלי גדולים ומצליחים, והחלטתי שזה לא. והנושא הזה באיזשהו מקום נרדם, לאחרונה... זאת אומרת, הסיבה שעד היום לא יצאת החוצה, כי אפשרת לילדים לגדול? פחות או יותר, כן. אוקיי, והסיבה שהיום כן החלטת לצאת החוצה? מה שקרה זה שמצאתי את עצמי באיזשהו משבר אישי יחסית לא קל, לא מזמן, ופתאום, בלי לשים לב, אני עושה צעד אחרי צעד, בזוגתי, שסיפרתי לה על השלבים האלה, כי כל חבר טוב שלי אני מספר לו, אומרתי, רגע, זה הזמן לצאת החוצה. יפה. וככל שאני מדבר עם יותר אנשים, אומרים, אנחנו רוצים לשמוע. אני אגיד לך מה אני ראיתי, מהצד, תרשה לי. גילוי נאות, אם לא הבנתם, אני מכירה את טוני, טוני נמצא בקבוצה של אנשי נטוורקינג, שאני חלק ממנה, זאת אומרת, אני היורית, והוא חלק מתוך החברים. ואני ראיתי את טוני לפני איזה חודשיים, שחור. אבל כשאני אומרת לכם שחור, זה כמו הלילה. תפסתי אותו לשיחת ניהול רצינית,
ואמרתי לו, מה קורה פה? ואז אמר לי, לא, אני עובר תקופה, אני זה, אני זה. אמרתי לו, אם אתה עובר תקופה, אל תבוא לעשות נטוורקינג, כשאתה נראה ככה. כי אף אחד, ואת אף אחד אנחנו לא מעניינים. לא נעים לשמוע, אבל זו האמת. ואם אנחנו באים, ואנחנו כאלה שחורים משחור, אף אחד לא עוצר רגע להגיד, רגע, אולי הבן אדם צריך משהו. אולי הוא צריך איזה עצה, חיבוק, איזה דחיפה. ישר, באופן טבעי, ולא בגלל שאנשים הם רעים, כי זה משהו בתוך המוח שלנו, אנשים אומרים, מה קרה לו? אבל לא מהמקום של מה קרה לו באמת, בוא נחפור בנשמתו ונעזור. לשמחתי, אני לא אחת מאלה, ואני הבנתי שקרה משהו לטוני. וידעתי שאם אני אבוא ואני אכנס בו, הוא יגיב לי. ואחרי יומיים הוא התקשר והוא אמר לי, ואז אחרי 3 ימים הוא היה קצת אחרת, ושבוע, או ליתר דיוק שבועיים אחרי זה, הוא כבר היה כבר אפור ולא שחור. וכששאלתי אותו, טוני, מה קרה? אז הוא אמר, אני נזכרתי בצעדים שפעם, כשהייתי בסיטואציה אחרת, אני קמתי ועשיתי. ואני חושבת ששמה, במקום הזה שהיית בנמוך ביותר, הרשית לעצמך להיזכר. והבנת, בגלל שאתה בכל כך הרבה קבוצות נטוורקינג, בגלל שאתה עוזר לכל כך הרבה בעל עסקים לשים את עצמם בפרונט, אני חושבת שזה גם מאוד השפיע עליך, כי אתה רואה את המצוקה של אחרים, ואתה יודע שאפשר לשנות אותם ב6 צעדים פשוטים. ומה שגרם לך פתאום להגיד למה אתם נמצאים בתור הומלסים, גם אם אתם בבית מפואר, בנשמה שלכם, אתם בלי כלום. ושם לדעתי, האנשים האחרים, זה מה שנגע בך. לדעתי, מה שראית, ואני אחת מהאנשים שאני הסתבכתי עם האתר, ואנשים תכמנו אותי, והרגשתי מרומה, וזה, אתה אפשרת לי לעצור שנייה ולהגיד, מה כאן קורה, מה את צריכה, מה את רוצה, איך אפשר לפתור, מה לעשות. הסתכלת עליי ככה בלבן של העיניים, לא התרגשת מזה, מהניסיון והמוניטין שהולך לפניי. פתאום ראיתי שמישהו רואה את אוסנת. לא מי שרואה את מה שאוסנת יכולה לתת, אלא מה אוסנת צריכה. ואני רוצה להגיד לך שזו הייתה חוויה מדהימה, מבחינתי. שווה. והמון המון תודה, ואני חושבת שבהרצאה שלך, אתה נותן לאנשים כוחות שהם צריכים אותם, כי בעיקר עכשיו עם כל השינויים ויוקר המחיה ועם השינויים הטכנולוגיים, והיום פתאום המקצועות הם השתנו, והיום הצרכים של אנשים הם השתנו, והיום הנוכחות היא שונה. ועובדה שגם עכשיו תוכנית רדיו, הדרך לשיא, היא משודרת בו זמנית גם ברשתות החברתיות, על מנה לתת מענה לטעמי הציבור ולצרכי הציבור ולאפשר לכמה שיותר. והדרך שלך לאפשר לאחרים לבוא ולהיות שם, היא גם מבפנים וגם מבחוץ. בדיוק. אז הייתי רוצה קצת שתספר גם קודם כל קצת על הבחוץ, לפני שאנחנו ניכנס על הבפנים. הבחוץ הוא שצריך לזכור כל יום, ממש כל יום וכל שעה, שהחיים מקסימים. וגם כשיש קושי, זה מתנה נפלאה. מתנה נפלאה, אבל רק צריך לדעת איך להסתכל עליה. אני מדבר על זה בערב שאני עושה. אני מדבר על איך פשוט לקחת קושי, איך בעצם הפכתי להיות בוני אתרים, ואני הפכתי להיות בוני אתרים מהקושי הכי גדול שקיבלתי. ספר לנו על זה. פנה לאיגל, שהוא היה יבואן גדול של שעונים, והוא אומר לי, טוני, אני מכיר אותך, אתה הייתי בחוץ לארץ, ויש שם משהו שנקרא וויבסייט, תבינו, אני מדבר איתכם על שנת 94. גוגל עוד לא היה. גוגל בטח לא היה, פייסבוק שלא נדבר. לא, לא. אתרי אינטרנט בארץ, אם אני לא טועה, עדיין לא בנו. עוד לא. והוא אומר לי, תשמע, אני בא מאנגליה, ואני ראיתי איזה וויבסייט, ואני רוצה כזה. אמרתי לו, אוקיי, וכמעט אמרתי לו לא, אבל אז נזכרתי בהומלס, שתמיד אמר לי, איפה שיש קושי, יש הזדמנות. ואז אמרתי, אוקיי, בואו נראה איפה קושי, איפה הזדמנות, והלכתי שלב-שלב, ושאני לא אלאה אתכם בכל השלבים שעשיתי, כי זה לקח לי איזה שבועיים, שלושה, אבל עשיתי לו אתר אינטרנט, שכשהוא היה באנגליה,
הוא דיבר איתי וביקש לעלות על הקו את המשרד פרסום, שאני לא חזק באנגלית, אבל הבנתי מהם, הם דיברו אנגלית, שהם היו מרוצים מאוד מהיכולות שלי, ומהאתר שדרך אגב בעברית. זאת אומרת, זה היה בין האתרים הראשונים בארץ שנבנו. בעצם הקושי גרם לך לגמישות מחשבתית, תרשה לי לתרגם את זה. בהחלט. ובמקום לומר, לא, אני לא יודע, לא, אני לא יכול, אתה אמרת, למה לא? אמרתי, לא רק שאמרתי למה לא, אמרתי שלב אחרי שלב, ידעתי במי להיעזר, ידעתי איפה ללכת וללמוד, ידעתי איפה לחפש את התשוקה, ידעתי ללכת שלב אחרי שלב, כל השלבים האלה. זאת אומרת, אתה אומר לנו למאזינים שלנו, אם אתם נמצאים במצב שבו אתם נמצאים נמוך, תצרו שנייה, תסתכלו לפחד בעיניים, תגידו, אוקיי, מה יוצא לי מזה? מה הטוב שאני יכול להוציא מזה? בדיוק. אתה יודע, אני חושבת שזה היה בשבוע שעבר, או לפני שבועיים, אבל אני לא זוכרת, שציטטתי מהספר של רמון, שהיא מספרת שמה שכשאילן הלך במעבורת, והבן שלה אסף, וכל האסונות נפלו עליה, היא שאלה כל הזמן למה. היא לא יכולה להתמודד עם הלמה הזה, כי זה אסון רדף אסון אצלה, והיו שקראו לה אפילו איוב של העידן הזה. ושהיא שינתה את המילה מלמה לשם מה, ללמה, אז בעצם התכלית הזאת יצקה בתוך הכוחות ונתנה. מה שמוביל אותי לשאול אותך, יש לך מערכת יחסים טובה עם הילדים? נהדר. כתוצאה ממה? הרבה כבוד. הכבוד הדדי. הרבה כבוד הדדי. הייתי אומרת שבזה שגם כיבדת אותם ולא אפשרת להם להתחיל להסביר את עצמם בפני החברים שהם שאבא שלהם הומלס, יצר בהם איזושהי גאוות יחידה כלפיך? אפשר לומר שהם מעריכים אותך היום ברמות ש... אני לא חושב שהנקודה הזאת, כי אני לא בטוח דרך אגב... שהם היו מודעים למצב שלך? שהם היו מודעים עד היום, דרך אגב, בערב האחרון שעשיתי, שהיה בשבוע שעבר, הבן שלי היה. ואיך הוא הגיב? הוא היה נפעם, ולא רק שהוא הגיע, הוא הגיע עם עוד שני חברים שלו מתל אביב, הערב היה בצפון, בקריות, והוא הגיע, והוא היה נפעם, וגם החברים שלו ניגשו אליי בסוף, וסיפרו על החוויות שלהם מהערב הזה. כן, אבל הילדים שלי חשובים לי, ואני תמיד נותן להם את המרחב שלהם, לא תמיד אני מסכים לו, אבל בהחלט יש להם את המרחב שלהם. תשמע, אני אגיד לך משהו. אחד הדברים שאני אוהבת אצלך, זה את היכולת שלך להניע אנשים, לגרום להם להגיד איפה הבעיה ואיך עושים את זה. תן לנו טיפ לפני שאנחנו נעשה לנו הפוגה קלה של מוזיקה. יש לנו פה המון המון אנשים שקודמים לך המון מחמאות דרך אגב. היי, תודה, איזה כיף. אמר וולט דיסני, אם אתה יכול לחלום את זה, אתה יכול לעשות את זה. זה מתקשר לי לדמיון שדיברנו בשיר הראשון. ויש הרבה אנשים, אני נפגש איתם, אמרו לי, אבל טוב, אתה איש עם המון דמיון, ולנו אין. אוקיי. אבל הדמיון הוא כמו שריר. ושריר לפעמים לא יכול להרים 100 גרם. ואחרי שנה אותו שריר מרים קילו. איך? אימון. רק על ידי אימון. ואיך תתחילו עם האימון? תעצמו את העיניים. ותדמיינו את הדבר הכי פשוט ולא הגיוני. תנו לדמיון שלכם לראות דברים לא הגיוניים. שם נמצאת ההצלחה. זה פשוט מדהים איך אתם מתחילים לדמיין דברים, כשאתם חושבים על דברים לא הגיוניים. ואל תמעיצו בעצמכם, תתחילו עם דברים קטנים. אבל כמו שזה שריר, זה יתפתח, ותאמצו את הדמיון כחבר הכי טוב שלכם. מה שמחבר אותי, שכשאני עושה את הסדנאות חזון, אז אני מביאה לאנשים לא רק גיליונות לגזור, אני מביאה מדבקות ודברים נורא נורא משוגעים. שאלה אותי פעם אחת המשתתפות, למה תמיד אצלך כל הסדנאות עם המון המון צבע והדבקות ומדבקות? אני ממש מרגישה כמו בגן. ואני אומרת לה, וזה כיף לך? אז היא אומרת לי, מאוד. אני אומרת לה, ובחיי היום יום, את יכולה לדמיין דברים? אז אמרה לי, לא. אמרתי לה, ועכשיו? אז אמרה לי, כן. אז אמרתי, אז לפעמים אנחנו צריכים קביים. כי באמת אם אנחנו לא יכולים לדמיין את הדבר הזה, אנחנו לא יכולים להשיג אותו. זה כמו שתבקש ממישהו לתאר איזשהו כלי קדום של איזשהו שבט מרוחק. ואתה אומר לו רק את הכלי,
בדרך כלל כשהוא יבוא והוא יתאר את הכלי, הוא יתאר את זה מעולם המושגים של מה שהוא מכיר מהעולם שלו, אקד, קוס, איזשהו אגרטל, הוא לא יבוא וימציא איזשהו משושה, כמו אצלך וששת השלבים שלה של המשושה, הוא לא יבוא ויגיד איזה משהו שהוא לא מכיר, כי זה לא מהעולם. ולכן כשאתה נתת עכשיו פה את הטיפ, זה אחד הדברים היפים שבאמת זה להתחיל עם דמיון עם משהו קטן, ואם אתם מתקשים, אני מוסיפה על הטיפ שלך, בעצם תיצרו, לכו תקנו מדבקות ותקנו, תגזרו ניירות ותורידו תמונות מהאינטרנט, ותדמיינו את הדבר, גם אם כרגע הוא נראה לכם בלתי אפשרי. כי אם אתם לא יכולים לדמיין את זה, אתם גם לא יהיה לכם את הכוחות לקום ולעשות את זה. מסכים איתי, טוני? בהחלט. אז אנחנו נעשה לנו איזשהו הפוגה קלה. אנחנו עם טוני, טוני הזברה, אתם מקשיבים לתוכנית הדרך לשיא, מרדיו כל הכינרת 106 FM, אתם עם אסנת, אסנת רובין. היום בתוכנית אנחנו מדברים בעצם על איך אנחנו ממקום הכי גבוה בעולם, כשאנחנו יורדים לתחתית, איך אנחנו מצמיחים. טוני היה איש עמיד שהצליח מאוד, ובעקבות קרקס שהוא הביאה לכאן, ואותו מפיק אירועים, הם עשו לו קרקס והוא ניתר ללא קול, מה שהוביל אותו לספסל. כן, טוני היה הומלס. ושם, מתוך הכלום והחושך הגדול, הוא הצליח לעזור כוחות ולהוציא את עצמו החוצה. והשנה הוא החליט לספר את הסיפור שקרה לו לפני 16 שנים. משהו כזה? קצת יותר? קצת יותר. קצת יותר? דייק אותי. כמעט 30 שנה. הסיפור נע בין 87, 86, אז מה היה לפני 16 שנים שאמרת? 91 זה המפל הגדול. המפל הגדול, אוקיי. 91 זה היום שאני עובר אוטובוס, אני עובר תעודת דרכים מאוטובוס, אוטובוס נורס אותי. באותה שנה יש מלחמת המפרץ, באותה שנה אני עובר לגור ברחוב. שנה די קשה. ששם? ממה שנקרא מהלמטה של הלמטה הגעת. כן, תמיד יש יותר למטה. כן, אתה כבר דיברנו על זה. אתה יודע, אמא שלי, זכרונה לברכה, הייתה אומרת שמה שאתה פותח את הפה, אלוהים מראה לך שאתה צודק. אם אתה אומר שרע לך, הוא אומר לך, זה רע? חכה, נראה לך. אם אתה אומר זה טוב, אלוהים אומר לך, זה טוב? חכה. וכן, אכן, לכוח של המילה יש המון המון כוח. העניין הוא שרוב האנשים לא מבינים את זה. רוב האנשים לא מבינים שמה שהם אומרים לעצמם ומה שהם מתרגמים לעצמם, כשהם אומרים לעצמם שהם לא יכולים, אז הם באמת לא יכולים, וכמו שדיברנו לפני שיצאנו להפסקת שיר, הכוח שלנו בדמיון מאפשר לנו לחולל את המציאות. תן לנו טיפ נוסף, איך אפשר בעצם לקום, ואיך אפשר ליצור את המציאות בצורה טובה יותר? כשאנחנו נמצאים במקום, ואנחנו באים מתוך קושי, אנחנו חייבים לעשות רגע פאוזה, ונסות לבדוק מה אנחנו יכולים לעשות, ומה אנחנו לא יכולים לעשות? מה אנחנו יודעים לעשות? ומה אנחנו לא יודעים לעשות? אתה יודע, אבל רוב האנשים במצב כזה, הם לא יכולים לעשות פאוזה, הם במצב של, צילום! נדע. בשלב השני יוצאים מהצילום. כן, לא, אבל אני בכוונה, אני, תשמע, אני מאוד אוהבת שאמרתי לך, גם בתוכניות, בכל מיני תוכניות, אני שומעת לך אנשים בתיק ותק, לא, בוא ניגע רגע בבשר, אני אגיד לך למה. התוכנית הדרך לשיא, אני בחרתי לקרוא לה הדרך לשיא, זה לא בום וגמרנו. זה לא, והם חיו באושר ואושר בהוליווד, תוך שעתיים הם עשו אקזיט והצליחו, ויש להם ילדים נפלאים וזוגיות מאושרת. יש פה דרך, יש פה איזשהו מסע, ולפעמים אנחנו מגיעים גבוה, ולפעמים אנחנו יורדים למטה, ואנחנו מתפתלים. והאני מאמין שלי, זה שכשאנחנו חולקים את הידע שלנו, גם את המצבים הפחות טובים שלנו, אנחנו מעוררים תקווה בכאלה שממצאים בדיוק באותו רגע, כי הם אומרים, רגע, אם הבן אדם הזה יצא, גם אני אצא מזה. ולכן אני לא פותרת, את אלה שאני מזמינה אותם, ואני לא מבטרת להם, ואני כן בוחשת במקומות הנמוכים, כדי שתתנו לנו כלים. כי יכול להיות שמישהו שעכשיו שומע אותנו, צריך אותך טוני. צריך לדעת בעצם איך מתרוממים משם. אז אני מתעקש ואני אעמוד על הכלי הזה, כי אני חושב שהוא כלי מאוד חשוב. למרות הצווחה שהבן אדם שומע כרגע בראש. כן, בהחלט. כי ברגע שאנחנו רוצים לעשות משהו, אני תמיד אומר, כשאתם מתכננים את התכנון שלכם, תתכננו אותו בלי מגבלות. זה לא משנה אם אתם יודעים מה לעשות ואיך לעשות. קודם כל תתכננו. אחר כך תעשו את הבדיקה, מה אתם יודעים, מה אתם לא יודעים,
ומה שאתם לא יודעים, תכניסו לשק שבו אתם צריכים ללמוד, אבל לפני שאתם לומדים, קחו בן אדם אחר שיעשה עבורכם את העבודה. כשאני בעסק שלי לא יודע משהו לעשות, אני לא מתבייש לקחת איש מקצוע אחר ושיעשה עבורי את העבודה. זה לא אומר שאני בינתיים לא לומד, זה לא אומר שבינתיים אני לא מתמקצע, אבל אני יודע מתי לעזר במישהו אחר. אמר לי פעם איש חכם, ואני לא זוכר מי זה היה, אבל אמר לי, יכול להיות שהוא היה הומלס, אבל הוא אמר לי, לבקש עזרה זה ממש לא חולשה, זה חוזקה מטורפת, שהרבה אנשים לא יודעים להשתמש בה, לא יודעים לבקש את העזרה. ובאמת, זה טיפ מאוד מאוד חשוב לדעת לבקש את העזרה. בין אם, דרך אגב, כשאני אומר לבקש את העזרה, בעלי עסקים תבקשו עזרה בתשלום, אבל עדיין לבקש את העזרה, זה לא מפחית מכם, להפך, זה מעצים אתכם. רוב האנשים לא מבינים שלבקש עזרה זה לא כלום. ואני אומרת בכוונה, זה לא כלום. זה לא מגדיל אותנו וזה לא מקטין אותנו. זה ככה. זה פשוט ככה. כי מה שקורה, אנחנו במין עידן כזה שמנהל אותנו יותר החוץ מאשר הפנים. וכל החיים שלנו זה כמו טבעת מאביוס. אין התחלה ואין סוף. ובתוך הטבעת הזאת הפנים והחוץ מתערבבים. ואני התעקשתי איתך על איך לעצור כשבן אדם מרגיש את האצילו הזה, כי אני רואה הרבה הרבה בעלי עסקים שמגיעים אליי, שמשחקים את הכי כאילו, הכי קל להם, כן, מה שתרצי, אני אעשה, את מכיר את האלה? מה הבעיה? ואז כשהם יושבים ואני אומרת להם, אוקיי, מה הקושי הגדול שלכם? אז הם עוטפים את זה, זה כמו שברעיונות עבודה ששואלים בן אדם, מה, אז הוא אומר, אני פרפקציוניסט, כאילו, אורזים איזשהו חולשה במין איזשהו, הילה לא קיימת, ואני יודעת שכשאני הולכת לאיבוד, וכשאני במקום הזה שבראש רצים לי כל מיני דברים, ואני רוצה ליצור קצינו, אז מה שאני עושה, אני פשוט יושבת, לוקחת המון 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 דפים, מלנת אלפים של דפים, ומתחילה לכתוב את כל הדברים הכי גרועים שיכולים להיות. שאני אהיה ככה, ושיקרה לי ככה, ושיחשבו ככה, וזה וזה, את כל הדברים הכי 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 נוראים, שעלולים לקרות, ומניחה אותם בצד. לוקחת עוד הרמה, וממשיכה לכתוב עד שאני מרגישה פתטית, שאני חוזרת על עצמי, ואז אני מסתכלת על כל תסריט הגרוע ביותר, ומשם אני בעצם אומרת, אוקיי, איך אני מונעת את הדבר? כי אני יודעת מניסיון, ויכול להיות ששנינו, אתה יודע, כל אחד והאופי שלו, כשלי אומרים תעצרי, כשאני בשעתת סוסים אני קוראת לזה, אני לא מסוגלת. אז הדרך שלי זה להמיר פעולה בפעולה. אבל יש לכם פה, למי שמקשיב לנו, יש פה שתי טיפים. הטיפ הראשון זה של טוני, זה תעצרו רגע, קחו נשימה, קחו את היכולות שלכם, תבחנו, נכון? אני מדייקת אותך, מה אתם יכולים, מה אתם לא יכולים. בתוך מה אתם לא יכולים, תחפשו מישהו שכן יכול, ומשם תתקדמו. ואני מציעה לכם, אם אתם נמצאים והצילו כזה, שבו עם עצמכם, תכתבו את כל הדברים הכי הכי נוראים שעולים לכם, ועד שאתם מגיעים למצב שאתם מרגישים פתטיים, ואז אתם מסתכלים על הדברים ואומרים, אוקיי, אם זה יקרה לי ככה, מה אני יכול לעשות? טוני, תספר לי עוד דבר, עוד טיפ. אנחנו היום ביום של לחזק את האנשים, אתה יודע, אנשים צריכים אותנו היום. אחד הבעיות שאנחנו מתקלים בקושי, קודם כל חשוב לי להדגיש, אני לא מאמן, אני לא קואוצ'ר, אני לא מנטור רוחני, אני... לא, ונהפוך, בגלל זה הבאתי אותך. אני כל מה שאני מדבר עליו, זה מתוך תובנות של דברים שעשיתי אותם, ומסתבר שעבדו. ואחד הדברים שהבנתי שיש לי את המתנה הזאת, שאני חייב להעביר אותה הלאה. אני אגיד לך משהו, הסיבה שאני הזמנתי אותך, זה לא רק הדברים שעבדו אצלך, אני רואה מה אתה עושה לאחרים, כשאתה בכלל מלמד אותם איך לעמוד מול מצלמה. כן. וכשאתה מלמד אותם איך לבנות את האתר. ושאתה מלמד אותם איך לבנות איזשהו דף נחיתה. ובעצם זו הסיבה שהתכנסנו לכאן, כי היכולת שלך לגרום לבן אדם לצאת החוצה מתוך הקליפה הפנימית שלו, היא אמנם לכאורה מקטע הטכנולוגי, ואתה לא בא מהקטע האימוני, הידע המקצועי, אלא לקחת את סל הניסיון שלך, את הכלים ואת ההכשרה שיש לך בעולמות התוכן הדיגיטליים, וחיברת אותם יחדיו. בהחלט. וזו הסיבה שאתה כאן. מה שמוביל אותי לשאול אותך, כשאתה רואה אנשים שלא מחייכים במצלמה ושלא
מתמודדים עם מצלמה? מה? ספר, כן. קודם כל, הכלל הראשון שאני תמיד מנסה לזכור, זה שאיפה שיש קושי יש הזדמנות, ואני לא המצאתי את זה, הם תהיו איזה חכמים ממני. אבל מה שמצאתי בעצם בזה, כשמדברים על ההזדמנות, זה בעצם הניצוץ, זה האור. כי כשאנחנו נמצאים בתוך קושי, הכל שחור משחור וזה נורא, ואיך בהתחלה סיפרת שבאתי ודיברתי איתך לא... לגמרי. כי לא יכולתי לראות את האור. אבל ברגע שראיתי את האור, וזה לא משנה אם זה ניצוץ הכי קטן, ואור קטנטן לעומת כל השחור והאפל שאתה נמצא בו, לאור יש טבע נהדר, הוא מושך אותך אליו. הוא מושך אותך אליו בצורה מדהימה. ובכל מקום שיש קושי, יש הזדמנות. וצריך לזכור את זה. יש את הסיפור שאמרתי מקודם, ואולי זה המקום לספר אותו על שני קוראי המכרות המפורסמים, שהיו שני חברים ששמעו שבהר יש זהב, מצבור זהב. והחלום שלהם היה להרגיש טוב, להתחיל לחיות חיים טובים, שניהם שמים את המקוש על הכתף, לוקחים אוכל איתם ושתייה, ויוצאים להר, ומחליטים כל אחד לחפור את המנהרה שלו. מתחילים לחפור במנהרה, עובר יום, עובר יומיים, האוכל נגמר, המים נגמרים, הזיעה נדבקת עם חול, וזה מעייף ולא נעים, והעיניים נעצמות להם, והם מרימים את המקוש, ונותנים עוד מכה ועוד מכה, ועייפים מאוד, ואחד החבר'ה מרים את המקוש, והמקוש נשאר על הכתף, והוא מסתובב ויוצא החוצה. נשבר. נשבר. בחוץ מחכה לו השמש, מחכה לו מקלחת, מחכה לו כוס מים, ארוחה חמה, והחבר שלו לא מוותר, למרות הזיעה, ולמרות שהוא מת מצמא, מרים את המקוש, ונותן מכה אחרונה על הקיר, והקיר נוצר חור קטן, הוא מציץ בחור הזה, ומה הוא רואה בחור הזה? את החדר עם הזהב. באותו שנייה הוא ממשיך ונותן מכות בקיר בכזאת עוצמה, כאילו הוא אכל רק לפני דקה, וכאילו הוא שתה והתקלח רק לפני דקה, והוא מגיע לזהב הזה, ויוצא החוצה מאושר, כשאנשים מסתכלים עליו, איך הוא עוד שנייה מתמוטט, הוא לא מבין למה אנשים מסתכלים עליו, כי הוא מרגיש הכי חזק שבעולם. ואנחנו, כשאנחנו בקושי, אם אנחנו נצליח לזכור שעוד שנייה אנחנו רואים את האור הזה, כי לפעמים לוקח זמן לראות את האור הזה. ואם זה ילדים, ואם זה חיילים, ואם זה בעלי עסקים, ואם זה נשים וגברים, זה כל אחד. לפעמים אנחנו לא רואים את האור הזה, אבל תזכרו שעוד מכה אחת קטנה, כל מה שיש לכם לעשות, ואז אתם תראו את האור. אל תוותרו על האור הזה. אתה יודע, זה מקסים מה שאתה מספר, כי דן אריאלי, החוקר, דן אריאלי, כן. מדבר על הקטע של קבלת החלטות, ואומר שאחד הבעיות שלנו, שכשאנחנו צריכים להתמודד עם דברים שקשה לנו, זה שאנחנו כבני אדם, בעתיד, אנחנו רזים, יפים, בריאים, עשירים, מסוגלים, יכולים לעשות הכל. בהווה, אנחנו נורא נוטים לפיתויים, עכשיו אני עייף, עכשיו קשה לי, עכשיו אני רוצה. והוא מספר שכשהוא נכווה בכל הגוף, חלק מהתסמונות הוא גם חטף מחלה זיהומית וצעבת מסוג C, והציעו לו להיכנס לטיפול של ניסיון, של איך להצליח. וזה שנה וחצי שהוא היה צריך 3 פעמים בשבוע, שני, רביעי ושישי, להזריק לעצמו את התרופה, ולימים הוא הצליח. הוא שאל אותם, מה, אם אני לא לוקח את התרופה, מה יקרה? אז אומרים, אתה תמות משחפת ושחמת הכבד, ותראו לו מוות בייסורים. הוא אומר, תראו, המוות בייסורים זה בעוד 30 שנה, ובהווה אני עכשיו כרגע צריך לסבול. ומה שהוא עשה, הוא פשוט בבוקר, באותו יום שהיה צריך להזריק, היה הולך ואוסף המון המון סרטי וידאו, וכשהוא היה מגיע הביתה מהעבודה, הוא קודם כל היה מכין את הסרטים, מכין את עצמו לצפייה בסרט, מזריק לעצמו את האמפולה, וכך מעביר את הלילה הנורא. והוא אומר שברגע שאנחנו מחברים חוויה של הווה, משנים את הסיטואציה, כי הוא לא יכל לשנות את הכאבים, את כאבי התופת שהוא חווה. הוא לא יכל לשנות את הדבר.
אבל משהו שינה, הוא שינה בעצם את המרכיבים שחוללו את הסיטואציה שבה הוא נמצא. הוא יצר לעצמו את המציאות ההווה, הוא חיבר אותה עם חוויה טובה. כי הרופאים שאלו אותו איך יכול להיות את הבן הבודדים שהתמידו שנה וחצי. מה, רק אתה אוהב את הכבד שלך כמו שאתה? אז הוא אומר לא. מה שבעצם הוא עשה, הוא חיבר את את הקם ועכשיו, את התגמול הקרוב, הוא שינה את המצב, במקום להסתכל על הכאבים, הוא יצר לעצמו איזושהי חוויה מאוד חיובית, וזה מאוד מתחבר למה שאתה הרגע אמרת, שבעצם לפעמים הקושי הזה על עוד צעד אחד, זה מה שמבדיל בין להצליח לצאת מזה או לא. ובאמת צריך לחייך, וצריך, כמו שאתה אומר, לקחת את החיים בצורה קצת יותר טובה ויותר מדויקת. תגיד לי, מה האתגר הגדול הבנו, שהאתגר הגדול בעצם זה להיות הומלס, ומשם קמת וצמחת. ובאמת יתת לנו הרבה צדה לדרך, אבל אני עדיין אחטט לך קצת בתוך הקרביים. מה מעורר בך השראה? כן, שאלה שאלתית. אני בזמנו עברתי בלימודים שלי ליד חינוך, אחד האנשים ששם את חותמו עליי בעולם החינוך, זה יאנוש קורצ'אק. כאילו, זה באמת, זה אדם נדיר, יש הרבה, לצערי גם מורים שלא מכירים אותו, ולדעתי זה חובה על כל מורה בישראל להכיר אותו, לא ברבה אישית, כי כבר אין את מי להכיר, אבל זה אדם... את הכתביו, את כתביו. שהוא היה רופא. הוא לא היה מחנך, הוא היה מחנך בנשמתו. הוא כתב, והוא לימד בעצם איך הוא הסביר בעצם איך כל ילד הוא 100% ביחס לעצמו. ואני לקחתי את זה... הוא הלך איתם, אתה יודע. הוא הלך איתם את הדרכם האחרונה. באושוויץ, כן. הוא איש משכמו, והוא לא היה יהודי. דרך אגב, באותה סיטואציה שהוא הלך איתם לרכבת, הזמינו אותו לצאת מהרכבות. בפירוש הזמין, הוא אמר, אין דבר כזה, אני הולך עם הילדים שלי. זה היו ילדים יתומים. הוא אדם מדהים שאני מוצא את עצמי הרבה פעמים, כשאני עושה דברים, אני אזכר בדברים שקראתי עליו, וקראתי אותו אומר, אני ממליץ לכל אדם לגעת קצת בו. יש בו... הנתינה האינסופית שלו היא מעבר לקטע הזה שהוא מעורר בך השראה, אני מבינה שהוא המודל שלך. בהחלט. תגיד לי, טוני, אם הייתי עכשיו אומרת לך שאתה תזכה במיליון דולר כל יום, מהבוקר עד הערב, כל יום, תעורר בבוקר, קבל מיליון דולר לחשבון בנק. האם היית ממשיך ועושה את מה שאתה עושה היום? בין אם זה לעזור לבעלי עסקים, להוציא את עצמם לאור בעזרת הטכנולוגיה, ובין אם זה ההרצאה המדהימה שלך. איך היא נקראת? תזכיר לי, סליחה. פגישה אינטימית שלי עם הומלס. אוקיי. התשובה היא חד משמעית, כן. זאת אומרת, מה בוער לך? אין ספק שאני לא אפסיק לעשות לשנייה את מה שאני עושה, אלא אם כן התשוקה תיחבא. אוקיי. אני תמיד אומר לאנשים, ואני אומר את זה גם בערב שאני עושה, אם אתם מפסיקים לחוות את התשוקה למה שאתם עושים, תוותרו, תעבור הלאה. יש אנשים אחרים שהם עדיין עם התשוקה, תנו להם לעשות את זה. כסף הוא אמצעי. אז נכון, אז אני ארוויח מיליון, אני בהחלט אחיה חיים טובים יותר. וזה לא המטרה. לי, וזה ייתן לי את הכלי לתת יותר. לגמרי. אם היום, אני פתאום הבנתי, אחרי, היה לי מפגש כזה שבו אני מספר את קורות חיי, והייתה לי שיחת טלפון מדהימה, למרות שאני מבקש תמיד לא להקליט את השיחה, כי אני רוצה שאנשים יהיו מרוכזים בדברים ולא בדברים מסביב, אבל הייתה מישהי שכן הקליטה, והיא העבירה את זה לאיזושהי מפקחת משרד החינוך, ולמחרת אני קיבלתי טלפון, ואמרה, אתה חייב לבוא לבתי הספר, ואז פתאום אני התחלתי להבין שהעוצמה של המסר שיש לי, היא מתאימה לכל אחד, ואני חייב, זה בוער בי כמו אש. אני ישבתי, אני לא חושב שעשיתי אי פעם משהו בכזאת מהירות, וקמתי קלפים, שאת יודעת טוב מאוד שהרעיון של הקלפים ביסודם היה שלך.
אבל לא ויתרתי, והקלפים האלה הולכים להיות סדנה, ולא בגלל שאני... אני אגיד לך מה, אני רואה בקלפים סונר, שמשמיע דרכו, דרך הקלפים, את הקולות שמשמיע את, סליחה, חוק אמרתי, אני רואה בקלפים סונר, סונר שהתדרכו, בן אדם שומע את הקולות הפנימיים שלו, ובעזרת משחק עם קלפים בעצם, אתה יכול לפגוש את העולם הפנימי שלך. אחד הדברים שאני מאוד התרשמתי ומאוד אהבתי בשיחה איתך במהלך השעה האחרונה, שלא תאמין, היא נגמרה, זה באמת את היכולת שלך בעצם לגרום לאנשים לעצור שנייה ולהתבונן פנימה, ולהסתכל שאולי הם נמצאים בבית כזה או אחר פיזי, אבל הם צריכים קודם כל להסתכל על הנשמה שלהם, לראות מה שלומה, ולהבין שיש להם כוחות הרבה יותר ממה שהם יודעים, וכדי שיהיה להם את הכוח בעצם הם צריכים להעיז בלי חשבון, בלי להתבלבל, בלי לחשוב איזה משאבים קיימים, ולדמיין את הדברים, וזה מתנה. ואני חושבת שהקלפים שאתה הולך להביא לעולם, הם יהיו מאוד משמעותיים, כי פתאום הם ישחקו עם בני זוגם, או עם משפחתם, או עם חברים, הם יגלו שכן, הם יכולים. זה נראה לי, אני רק ראיתי את הטיוטה לפני שתי דקות שאתה הנחת את זה כאן, אבל ממה שאני רואה מהסקיצות פה, זה נראה לי מאוד מאוד מסקרן. טוני, אלה ששומעים אותנו ורוצים להגיע להרצאה של פגישה עם הומלס, איפה הם פוגשים אותך, איפה הם שומעים את ההרצאה, איפה אפשר לדעת פרטים? כרגע הפגישות מתקיימות בצפון ובמרכז. הפגישה, המפגש הקרוב הוא יהיה בצפון בקריית מוצקין, ב-23 לתשיעי. מה הם צריכים לרשום בפייסבוק, ברשתות כדי לאתר אותך? בפייסבוק לכתוב טוני הזברה, מגיעים אליי בכל הרשתות, פייסבוק, לאתר אינטרנט שלי, לא משנה, כל דרך. אבל אפשר בעצם שאנשים יחפשו, אתה מופיע כטוני, טוני הזברה. טוני הזברה, כולם מכירים. כולם מכירים, כן, ומי שלא מכיר כדאי שיכיר, הייתי אומרת, טוני, אני קודם כל רוצה להגיד לך המון המון תודה. תודה לך. על זה שטרחת ובאת והחכמת אותנו, ונתנת לנו המון המון מהתובנות שלך ומהדרך שלך. מאוד התחברתי לאמירה שלך, שמה שאתה מכבד אותנו, זה מהיכולות שלך מבפנים, מהעוצמות הפנימיות שהוצאת. ואני הוספתי ואמרתי שהסיבה שאני בחרתי שאתה תהיה כאן, זה על מנת שאנשים ידעו שאפשר גם אחרת, וראיתי שאתה עושה את זה אחרת. ובהזדמנות הזאת שאני מודה לך, אני גם רוצה להודות לבני, בני בר יהודה, מנהל על כל התוכניות ברדיו קול הכינרת, ומנהל קשרי הקהילה. אני רוצה להודות לשירי, שירי ברונפן, מנהל כל הרשת של הרדיו, שמאפשר לנו להקליט את התוכנית הזאת, ונותן לנו בעצם כוחות ומקומות להשמיע את הקול שלנו, מה שמאפשר לכם המאזינים להיות בדרך, בדרך של השיא. הייתם עם אסנת רובין, ואנחנו נמשיך, ואנחנו ניפגש. בתוכנית הבאה, אז עד שאנחנו ניפגש, שיהיה לכם דרך צלחה, סעו בזהירות ותצליחו בעולם העסקים ובחיים האישיים.